הגעת לקו החם של המפץ הגדול. אתה מחובר כעת לשיחה. שלום. שלום לך. אני לא עושה את הדברים האלה בדרך כלל. זה בסדר. תרגע. אני רוצה לדעת מה את עושה עכשיו? עכשיו? כן. עכשיו אני מתפוצצת. את מתפוצצת? כן. מה, ויש צבעים? איזה צבעים יש? יש כל. יש כדורים אדומים. יש כדורים אדומים? כדורים סגולים. ומי הוא כוכבים פעם הכדורים האלה? כן. כוכבים ענקיים. כוכבים ענקיים? גדולים. והם במהירות, נכון? הם מתפרסים לכל מקום. וואי, כן? וואי, ויש ניצוצות גם ברעש. הכל אור. אוי, מפץ. הכל מתפוצץ. אוי, מפץ. כן. אוי, ואתה יכול לספר לי גם על האבולוציה קצת? סליחה, אני באבולוציה אני לא מתעסקת. מצטערת, להתראות. יופי מפה, ילדה, לא מתאים לך לדבר ככה. אין לך ידע בראש, אין שיר ליום כיפור. למה, דוד? למה אין שיר ליום כיפור? מאיפה אני יודע, נו? אולי בגלל שזה יום ולא חג. אתה יודע, רק לחגים יש שירים, לימים אין. למה זה, דוד? למה ביום כיפור לא עובדים ומתלבשים יפה כמו בחג? כפרה עלייך, ילדה אפוקליפטית, תראי את אדומה כולך, נשרפת בשמש, יצאו לך נמשים. עזבי אותך מפילוסופיות, לך יחיסי מכם שיזוף, למה תשרפי ותמותי. ובחיים שלך לדברי איתי על יום כיפור. למה, דוד? מה קרה לך ביום כיפור? זהו שיר על יום כיפור, ואני אוהב אותך. איך עזבת ביום כיפור, ואני נשארתי כאן רעב. נכנסת פתאום לבית, לקחת את כל הדברים, וביניהם את האובן, עם ארוחה מפסקת בפנים. זהו שיר על יום כיפור, ואני אוהב אותך. איך עזבת ביום כיפור, ואני נשארתי כאן רעב. הייתי רעב כמו בטטה, הייתי צמא כמו חמור. הראש שלי נהיה בלטה, כי לא אוכלים היום ומחר. וואי איזה כאב בטן, אני מת לאכול, מת לשתות, מת לעשן. והמחשבות עולות ועולות, חושבות עלייך, על הילדים שיכולת לעשות לי. 5 ילדים, והיום לא עובר, לא נגמר. השעה הייתה 5 לפני שעה, ועכשיו רק 6 בערב יום כיפור, ואני כבר מת מרעב. יש לי עוד 24 שעות להיות ככה, איזה עינוי, אני לא יכול אפילו להסתכל טלוויזיה. זהו שיר על יום כיפור, ואני אוהב אותך. איך עזבת ביום כיפור, ואני נשארתי כאן רעב. לי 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 לי